בבקשה. ערב טוב לכולם. מכובדיי, אבל אני חייב לציין את החברים שלי, את העמיתים מדאלית אל כרמל שבאו כאן מרוטרי דאלית אל כרמל, שאני מבטיח לכם להמשיך לפעול יחד איתכם לקדם את הקהילה. זה כל כך מרגש וכבוד גדול לקבל את האות יחד עם אורנה ואנה ואריה ידידי ועמיתי מכבר הימים, לקבל את זה משני אנשים נעותרים כל כך כמו אורנה ואריה, זה מוסיף כבוד על כבוד. המלחמה בגזענות לא הסתיימה והמלחמה בכיפוח לא הסתיימה, וכל יום אנחנו מרגישים שהיא מרימה ראש והיא מאיימת חלילה לפגוע בכל דבר טוב ואיכותי בקיום שלנו, בהוויה שלנו. כולנו מצווים בימים האלה להגביר אהבה, ללחם בגזענות, ללחם בכל צורה של גזענות, מכל צד שהוא, ובוודאי ללחם בשחיתות. יש לנו דרך ארוכה מאוד לעבוד ולפעול. תודה רבה לכם, אני מאוד נרגש, תודה. היא נולדה שמה, היא חיה שמה. אתם יכולים בבקשה לעמוד?